30 נקודות על הראש בירושלים. הניצחון במשחק הבית האחרון על חיפה 99-91. הנה מיטשל עושה את החדירה, כדור מצוין לחנוכי, וראשון עולה ליתרון כשנותרו כמעט 7 שניות לסיום. ראשון ב-89-88, ניצן חנוכי עם 22 נקודות. חג'אג' מקבל כדור, גיבסון או דזמון פארמר השתחררו, זה הולך לפארמר, 4 שניות, פארמר עושה סיבוב, ראשון תנצח, חנוכי עם החטיפה של המשחק, פארמר עם הטעות של המשחק, ומכבי אופיצי ראשון לציון מנצחת בדרמה הזאת, 89-88, את עירוני אלדן אשקלון.